החיים הם דיבור, הקשבה, התבוננות, יצירה, רגשות, צחוק. אבל מעל הכל, החיים הם היכולת להתחבר עם כל מה שקרוב אליך. גם כשאתה רחוק. לכן, אנחנו בפרטנר עושים הכל כדי להפוך את החיים המחוברים לחוויה פשוטה וזורמת. בקלות, בגמישות, באנושיות ובהנאה. בכל מכשיר שרק תבחר. בכל מקום בו תהיה. בבית, בעבודה או בטיול לקצה העולם. אנחנו סקרנים תמיד